שלום לכולם, אני מקווה שהשתתפתם ונהניתם מהתכנים עד כה בכנס שלנו. ברוכים הבאים למסלול מערכות אוטונומיות העוסק בנושא שימוש בגישת Model Based Design להפיכת מערכת אוטומטית למערכת אוטונומית. לי קוראים אסף מוזס, אני מגיע מעולם האווירונאוטיקה והבקרה. בין היתר אני אחראי גם על עולם המערכות האוטונומיות בסיסטמטיקס. הרצאה זו היא הרצאה הראשונה מבין סדרה של שלוש הרצאות ובה נתמקד בחישה ותפיסה, Sensing ו-Perception. אתם יכולים להתכתב בחלונית ולהעלות שם שאלות. מערכת אוטונומית היא מערכת אשר מתפקדת בצורה עצמאית לחלוטין או בצורה מפוקחת ופועלת בתנאי אי ודאות, בסביבה לא ידועה ודינמית ובמקרים רבים גם לא צפויה מראש. מערכות אוטונומיות עשויות לצבור ידע חדש או להתאים עצמן לסביבה משתנה במטרה להשלים את ייעודן. בכדי לעמוד במשימתן, מערכות אוטונומיות יכולות לרכוש מידע מהסביבה בה הן נמצאות, לנוע בצורה עצמאית, להימנע ממצבים מסוכנים ולפעול למשך תקופה ארוכה ללא התערבות אדם. במסלול זה של מערכות אוטונומיות נתייחס למספר נושאים, הפלטפורם, סביבת הפיתוח המאפשרת לנו למדל את המערכת עצמה, נכיר ונתייחס למספר מסגרות היכולות להוות את הפלטפורמה של המערכת, הכוונה הפלנט, חישה, מתייחסת לכיצד אנחנו יכולים למדל ולסמלץ חיישנים שונים ולבצע היתוך של המידע המתקבל מהם. תפיסה, perception, תהליך של סיווג ופענוח המעניק משמעות לסביבה, ומאפשר למערכת לדעת מול מה היא מתמודדת. תכנון מסלול, מתייחס למיפוי אזור העבודה, היכן המערכת נמצאת, ותכנון מסלול עבור תנועת המערכת. בקרת המסלול, מכילה אלגוריתמים המוודאים כי המערכת אכן פועלת על פי המסלול שתוכנן. וקישוריות, נושא המתייחס למה אנחנו יכולים לעשות עם סימולציה מפה והלאה, ייצור קוד ופריסתו על גבי חומרות, אינטגרציה עם מערכות תוכנה נוספות, הרצת האלגוריתמים והמודלים על גבי סימולטורים פיזיקליים ועוד. במסלול זה אתמקד פחות בחלק של הפלטפורם. נקודת ההנחה היא שיש לנו כבר מערכת ואנחנו מעוניינים לשלב לתוכה יכולות אוטונומיה, אך כן נקשור את הפלטפורמה עם החלק של ה-Connect, סימולטורים פיזיקליים. במהלך ההרצאה נתמקד בנושאים של חישה ותפיסה, Sensing ו-Perception, ונקשור נושאים אלו יחד עם תהליך ה-Model Based Design, בו המודל במרכז וכל שאר הפעולות סובבות סביב המודל, ארבעה מקטעים, אם זה הגדרת דרישות המערכת וקישורן למודל, תכנון ומידול דינמיקת המערכת ותתי המערכות השונות על פי הדרישות, ייצור קוד אוטומטי מתהליך יחסית מהיר של כתפוג ויצירת קוד, ואימות ותיקוף המודל והקוד שנוצר ממנו, VNV. כפי שציינתי, ההנחה היא שיש לנו כבר מודל של המערכת, הפלנט, או את המערכת עצמה. נתמקד כעת ביכולות החישה, סנסינג, אילו סוגי חיישנים זמינים עבורנו ומה ניתן לעשות עמם. סוג החיישנים הראשון שמטבוקס הוציאה היו מיועדים בעיקר למערכות קרקעיות, למשל רכבים. החיישנים או האלגוריתמים האלו הם כללו מצלמה, הגדרת מצלמות מסוגים שונים, מצלמה רגילה של RGB, מצלמה מונוקולרית, מצלמת עומק של RGBD, אובייקטי זיהוי מבוססי חוזי, בעצם אלה מבנה נתונים המזהה את האובייקט ומאפשר לנו להגדיר פרטים על האובייקט. זיהוי מסלול, ה-Lane Detector, שערוך המסלול, זיהוי האופסט בצורת העיכול, מכיל מספר אלגוריתמים לזיהוי גבולות המסלול, למשל המסלול יכול להיות מפותל, כלומר מסדר גבוה. אובייקטי זיהוי מבוססי רדאר, מאפשר שיערוך התנהגות האובייקט על פי מיקום וכיוון. הגדרת תכונות הרדאר כגון מיקום ביחס למערכת, טווח מקסימלי, גבולות העבודה, מערכת הצירים ועוד. הליידר, נתוני ענן נקודות, פישוט ותצוגה בתלת מימד של נתוני הפוינט קלאוד. מאפשר הגדרת קלטים, פלטים, עיבוד מקדים של הנתונים וטיפול ברעשים, רגיסטרציה, זאת אומרת התאמה בין הנקודות, וסגמנטציה, פילוח של הנקודות הענן, כלומר ברמת הפיקסלים, איזו נקודה שייכת לאיזו אובייקט. יש לנו גם את ה-IMU, Inertial Measurement Unit, יחידת מדידה אינרציאלית, מערכת אלקטרונית המודדת את הכוחות והמומנטים הפועלים עליה, אם זה תאוצה קווית או זוויתית. מערכת זו פועלת על פי הגדרת נתונים מחיישנים כמו ג'יירוסקופ, מד תאוצה ומגנומטר והשילוב שלהם. ניתן להגדיר כתבי עבודה, רזולוציות והשפעות רעשים. לאורך הזמן, בנוסף לחיישנים הללו, מטרוקס הוסיפו חיישנים המתאימים גם למערכות ימיות ואוויריות. אם זה GPS, שמאפשר לנו הגדרת קצב העבודה, מערכת הצירים כמו Notice Down, שזה נט,
טולרנסים אנכיים ואופקיים, הוא מקבל כקלט מיקום ומהירות, הוא מחזיר כפלט מיקום, מהירות המערכת, מהירות הקרקע, מסלול ועוד. חיישן אינפרד לזיהוי מערכות נייחות וניידות, סונר, חיישן למערכות ימיות, הגדרת סונר אקטיבי או פסיבי לזיהוי אובייקטים והגדרת עוקבים מסוגים שונים, INS, Inertial Navigation System, מערכת ניווט אינרציאלית, משתמשת באלגוריתם של ה-IMU בשילוב עם מחשב, מקבל מיקום, מהירות ואוריינטציה ומחזיר אותם מעודכנים. עבור כל חיישן אנחנו יכולים להגדיר תכונות פנימיות וחיצוניות. תכונות פנימיות יכולות להיות למשל עיוותים בעדשות המצלמה, גבולות העבודה של רדאר או סונר, שיטות סריקה, קצבי עבודה וחתימות, ועדכונים המתקבלים מהחיישנים. תכונות חיצוניות מתייחסות למערכות הצירים, למיקום ואוריינטציה של החיישנים ביחס למערכת עליה הם מורכבים. אנחנו יכולים להגדיר חיישנים מסוגים שונים ולבצע איתוך מידע המתקבל מהחיישנים, זה הסנסור פיוז'ן. זאת בכדי לשערך בצורה טובה יותר את האובייקטים שהמערכת מזהה ואת התנהגותם, אם זה מיקום, וקטור מהירות, וקטור תאוצה, שכמובן נגזרו. מבחינת איתוך המידע אשר מתקבל מהחיישנים, הסנסור פיוז'ן, ישנו תהליך הנקרא מולטי אובייקט טרקר, תהליך מעקב אובייקטים מרובים. בתהליך זה, הקלטים הם נתוני חישה לאורך זמן, המכילים את המדידות והרעשים האפשריים המתקבלים מהחיישנים, למשל מדידות מיקום, מהירות ותאוצה. הפלטים הם מצבים והקשר ביניהם לאורך זמן, זה הקובריאנס, זיהוי המעקבים, זה ה-ID שלהם, גיל או אורך המעקב, וסטטוס, אם זה סטטוס של מעקב זמני או מאושר. ישנם שני חלקים עיקריים בתהליך המולטי אובייקט טרקר. החלק הראשון זה מסנן המעקב או טרקינג פילטר, המתייחס למעקב בודד, והוא מבצע ניבוי ועדכון של מצבי המעקב. ניתן להשתמש גם בפונקציית התחול שאנחנו יצרנו. בשלב הזה גם אנחנו יכולים להגדיר את מסנני הקלמן, הקלמן פילטר מסוגים שונים, אם זה לינארי, מורחב או אנסנט קלמן פילטר, כלומר מבוססי מהירות קבועה, תאוצה קבועה או פנייה קבועה. וגם בחירת השיטה הסטטיסטית לשימוש באלגוריתמי עקיבה, אם זה PHT, JPDA, שנרחיב עליהם קצת בהמשך. החלק השני הוא מנהל המעקב או ה-Track Manager, מתייחס למספר מעקבים, הוא מבצע קישור של זיהוי או גילוי מהחיישנים למעקבים השונים שכבר קיימים, ייצור מעקבים חדשים של אובייקטים, עדכון מעקבים קיימים של אובייקטים, והסרת מעקבים ישנים של אובייקטים שאינם קיימים כבר. הקלטים למכניזם אינם נתוני הגילוי, הדטקציה. מתקבלים קלטים ממספר חיישנים, והמנגנון מקצה אותם למעקבים בשיטת ה-GNN, זה ה-Global Nearest Neighbor. כל גילוי מוקצה למעקב נפרד. במידה ולא ניתן להקצות גילוי למעקב, אז נוצר מעקב חדש, המוגדר כמצב זמני, tentative, ובמידה ומוקצים למעקב זה מספיק גילויים נוספים, המעקב הופך להיות מאושר, confirmed. במידה וישנו פרק זמן בו לא מוקצים גילויים נוספים למעקב קיים, המעקב נמחק. לפנינו שתי דוגמאות של מולטי אובייקט טרקר. האחת, מערכת אווירית כמו מטוס או רחפן, והשנייה, מערכת קרקעית, למשל רכב או רובוט נייד. בצד שמאל, אנחנו רואים דוגמה של היתוך מידע מחיישנים, הפעם עבור לוקליזציה. הדוגמה מתמקדת בבנייה ויתוך מידע מחיישנים מסוג IMU ו-GPS עבור מערכות UAV, אך זה יכול להיות עבור כל מערכת מוטסת אחרת. כאן נתוני החיישנים נוצרים ממודלים של חיישנים שונים, כמו אקסלרומטר שעובד ב-100 מגה-הרץ, ג'יירוסקופ שעובד גם כן ב-100 מגה-הרץ, מגנומטר שעובד ב-50 הרץ, ו-GPS שעובד בקצב נמוך של 5 הרץ. האקסלרומטר והג'ירוסקופ עובדים בקצר גבוה יחסית, אך מורכבות היתוך הנתונים המתקבלים מהם היא נמוכה יחסית. לעומת זאת, ה-GPS ובמקרים מסוימים גם המגנומטר עובדים בקצבים נמוכים יחסית, אך מורכבות היתוך הנתונים היא גבוהה. המטרה של הסימולציה היא לקבוע את האוריינטציה והמיקום של המערכת בצורה מדויקת יותר. הסימולציה הזו מאפשרת לנו לבחון את השפעות העבודה של החיישנים בקצבי דגימה שונים. חלק מהקונפיגורציות נותנות לנו תוצאות מעניינות, למשל כיבוי של חיישן ה-GPS משפיע מאוד על שערוך מיקום המערכת וגורם לסחיפה מהירה, או
כיבוי של חיישן המגנומטר גורם לשערוך של כיוון המערכת לסטות בצורה איטית כאשר ישנם שינויים בגדולים. בצד שמאל למעלה בכתום זה ה-ground truth, ומתחתיו בכחול מוצגים המיקום והאוריינטציה המשוערכים של האובייקט. כעת אנחנו יכולים לבחון את התנהגות המערכת במצב תקין, האם החיישנים שבחרנו מספיקים, וכיצד המערכת תתנהג כאשר חיישן או מספר חיישנים עלולים להפסיק לפעול. בצד ימין אנחנו רואים דוגמה למעקב באמצעות נתוני ענן נקודות או פוינט קלאוד המתקבלים מחיישן ליידר. חיישנים מסוג ליידר מדווחים את המדידות כענן נקודות. הנתונים בדוגמה הזו אינם נתונים מוקלטים מנסיעה על הייווי, הסרטון המקורי בצד ימין למעלה. במקרה זה נעשה שימוש באלגוריתם עקיבה מסוג JPDA או Joint Probabilistic Data Association. עוקב מסוג זה הוא מבצע השמה רכה או Soft Assignment במקרים בהם גילויים יכולים לתרום למעקב מסוים. העוקב משערך וקטור מצבים או סטייט וקטור ומטריצות שונות לקובריאנט מטריקס עבור שגיאת שערוך המצבים. כל גילוי מוקצה ללפחות מעקב אחד, במידה ולא ניתן לקשר גילוי למעקב נוצר מעקב חדש. עבור הנתונים המגיעים מחיישן הליידר אנחנו יכולים להגדיר באונדינג בוקס בתלת מימד עבור המזהה, הדטקטור. עבור יכולות הרזולוציה הגבוהות של החיישן הליידר כל סריקה מכילה כמות גדולה של נקודות, כלומר ענה נקודות, אנחנו יכולים להפריד את הנתונים למספר קבוצות. אנחנו יכולים להגדיר את המעקבים, את הטרקס, שמוצגים בבאונדינג בוקס בצבע ירוק, את הגילויים, את הדטקשנס, מוצגים גם כן בבאונדינג בוקס בצבע כתום. כמו כן, ישנן גם נקודות כתומות בתוך הבאונדינג בוקס האלה, של הגילויים שצפיפותן משתנה ונקודות שמייצגות את המכשולים. ויש לנו קבוצה של הקרקע, של הגראונט, ומוצגות בצבע סגול. בשלב הזה אנחנו בעצם יכולים להתחיל לסווג את הנתונים כהכנה לשלב הבא. בנוסף, אנחנו יכולים לתכנן עוקב, טרקר, ולהגדיר את המצבים ומשטר המדידה. כפי שציינתי, כאן השתמשנו בעוקב מסוג JDPA, המאפשר לעקיבה להחליף בין מודלים של תנועה, ובכך להשיג דיוק שערוך גבוה בזמן פעולת המערכת. למשל, פניות, שינוי מסלול ועוד. ניתן לשים לב בדוגמה בכתום כי הגודל של האובייקט גדל וקטן כתלות בכיצד החיישן רואה את האובייקט, כלומר אובייקט מתקרב ומתרחק מהחיישן. כמובן שכל התהליך נתמך ביצירת קוד אוטומטי עבור המזהה, הדטקטור, וגם העוקב, הטרקר, ואלגוריתמים נוספים עבור הפרי-פרוססינג. אנחנו נרצה לייצר קוד כשאנחנו רוצים למשל להאיץ ביצועים, אם זה בקבצי מקס, או להוריד אותם לטרגט מסוים. בדוגמה בצד ימין התמקדנו בנתונים אשר הובאו מחיישן הליידר, אך כיום אנחנו יכולים לייצר נתונים מסוג פוינט קלאוד גם מחיישנים או סביבות נוספות כמו מצלמות עומק של RGBD, או נתונים מסימולטור כמו גזיבו דרך הרוס, באמצעות קבצי רוסבאג ועוד. לאחר שהצגתי את נושא החישה, הסנסינג, נעבור לנושא התפיסה, perception. נושא זה מתייחס לתהליך של סיווג ופענוח המעניק משמעות לסביבה עבור המערכת. אמנם נושא למידה עמוקה הוא עולם רחב, אך המטרה היא להראות לכם את התמונה הכוללת ואיכן יכולות אלו משתלבות בנוגע למערכות אוטונומיות. בנוסף, אני אתמקד בהמשך בנושא למידת החיזוק, שהוא תת מערכת של עולם הדיפ לרנינג, כאשר אדבר על נושא בקרת המסלול. למידה עמוקה או Deep Learning היא סוג של לימוד מכונה של Machine Learning אשר מבצעת למידה מקצה לקצה באמצעות למידת משימות ישירות מתוך הנתונים. הנתונים יכולים להיות מסוגים של תמונות, טקסט ואותות. ישנן שתי גישות למידה עמוקה. הגישה הראשונה היא אימון רשת נוירונים עמוקה מאפס. משמעות הגישה הזו היא איסוף גדול מאוד של מידע מתויג ותכנון ארכיטקטורת רשת אשר תלמד את התכונות, את הפיצ'רס של המודל. גישה זו טובה עבור יישומים חדשים או יישומים אשר יש להם מספר רב של קטגוריות בפלט. במקרה זה סוגי רכבים כמו מכוניות, מסעיות, אופניים ואף תתי סוגים שלהם, למשל זיהוי סמלים על רכבים. כאשר מאמנים רשת נוירונים עמוקה מאפס, התהליך כולל איסוף כמות גדולה של נתונים, תיוג הנתונים, קצב למידה שעלול להיות ארוך וצורך בכוח מחשובי גדול היכול לקחת ימים או שבועות לאימון הרשת. הגישה השנייה היא כיוונון רשת נוירונים אשר אומנה מראש. גישה זו נקראת Transfer Learning.
הרעיון בגישה הזו הוא לקחת רשת מאומנת קיימת, למשל גוגל נט, אלקס נט, יולו V2 ועוד, ולהזין לתוכה נתונים חדשים המכילים את מידע על האובייקטים שלא היו ידועים קודם לכם. לאחר ביצוע מספר כיוונונים לרשת הנוירונים, ניתן לבצע משימות חדשות כמו סיווג של רק כלבים וחתולים במקום 1,000 אובייקטים שונים. היתרון הגדול בגישה זו בא לידי ביטוי בכך שיש צורך בפחות נתונים. הגישה פועלת על אלפי תמונות במקום על מיליונים, כלומר זמן המחשוב יורד משמעותית לשעות ואף לדקות, כמובן תלוי בטיב הנתונים. בשיטה זו אנחנו לא צריכים לתכנן את השכבות הראשונות הכוללות פעולות כמו הוצאת פיצ'רס או אג'ז מתמונות או נתונים שיש לנו. אנחנו משתמשים בפעולות הללו שכבר קיימות ברשת שהבאנו ומשנים את השכבות האחרונות בלבד. תהליך העבודה הכללי בעולם הבינה המלאכותית יכלול מספר שלבים. השלב הראשון הוא הכנת הנתונים, עמם אנחנו רוצים לעבוד, הוא מתייחס לגישה למאגרי נתונים ועיבוד מקדים של המידע, יצירת מידע מלאכותי מתוך סימולציות של המערכת במצבים השונים, וכמובן שלב הלייבלינג, המצריך הגדרת תוויות לנתונים כדי לאמן את מודל ה-AI בהמשך. השלב השני מתייחס למודל הבינה המלאכותית עצמו, והוא כולל תכנון כוונון מודל ה-AI, הוא מתייחס לבנייה והגדרת השכבות השונות בתוך המודל. בשלב הזה אנחנו גם מתייחסים להאצת הביצועים של שלב האימון, של כוונון הפרמטרים במודל. אנחנו יכולים לבחור האם אנחנו רוצים לאמן את המודל של ה-AI על ה-CPU, שבדרך כלל מכיל מספר קטן של ליבות חזקות, לאמן את מודל ה-AI על GPU, מעבדים גרפיים, שבדרך כלל מכילים מספר רב של ליבות חלשות, או אף לבצע את האימון של המודל על גבי קלאסטר או בענן. אנחנו יכולים גם לבצע יבוא או ייצוא של מודלים אלו מתוך סביבות נוספות באמצעות פורמט ה-ONNX. זאת אומרת, לא רק להישאר בסביבה שלנו, אלא כבר לדבר עם סביבות נוספות. השלב השלישי מתייחס לפריסת האלגוריתם ושילוב שלו ברמות השונות. אם זה מערכות משובצות מחשב, כאילו מערכות embedded, שילוב מודל ה-AI שפיתחנו כחלק מתוכנה גדולה יותר, ופריסת האלגוריתם לשימוש ברמות השונות בארגון, אם זה מחשבי קצה, אדמין לפיקוח או עבודה בענן. כמובן שהתהליך הזה הוא תהליך איטרטיבי ומאפשר לנו לעשות כיוונונים ושינויים לאורך הזמן. ראינו שתי גישות מרכזיות בדיפ לרנינג מבחינת הגדרת רשת נוירונים. אנחנו יכולים לתכנן ולאמן רשת נוירונים, שהכוונה פה זה trained, validate וtest, באמצעות שורות קוד או באמצעות אפ. גישה גרפיה מאפשר לנו לבנות את רשת הנוירונים שלנו בצורה ויזואלית, לערוך ולהוסיף את השכבות המתאימות, ואף לייצר מהארכיטקטורה של מודל ה-AI שיצרנו קוד מטלאב. ה-Deep Network Designer מכיל בלוקים המהווים שכבות כגון Inputים, Convolution ו-Fully Connected, Sequence, Activation, Normalization, Pooling, Outputים ועוד. כמובן שאנחנו יכולים לתכנן את רשת הנוירונים שלנו באמצעות שורות קוד בלבד, אך הצגתי את ה-Deep Network Designer כדי שתכירו אפשרות עבודה באופן ויזואלי. מבחינת אפשרויות הניתוח, ישנו ה-Network Analyzer, המאפשר לנו להציג ולנתח ארכיטקטורות של רשתות Deep Learning. ה-Network Analyzer מאפשר לנו לקבל מידע על השכבות השונות במודל, והוא שימושי מאוד במיוחד עבור מודלים של רשתות נוירונים שהובאו מפלטפורמות אחרות. אנחנו יכולים להתבונן על הארכיטקטורה של הרשת ולהבין אותה טוב יותר, לוודא שהגדרנו אותה באופן תקין, ואפשר גם לגלות בעיות לפני שמתחילים באימון הרשת, תהליך שלוקח זמן. בשלב הזה אנחנו יכולים לזהות שכבות חסרות או שכבות שאינן מחוברות, אי התאמה או מידות לא נכונות של קלטים לשכבה, מספר שגוי של קלטים לשכבה, מבנים לא תקינים בגרף ועוד. בנוסף, ישנה ה-Confusion Matrix המאפשרת לנו לנתח את התוצאות שהתקבלו מהמודל שאנחנו בוחנים. ב-Confusion Matrix השורות מייצגות את הקלאס המנובה, והעמודות מייצגות את הקלאס האמיתי. התאים באלכסון הראשי מצביעים על כמה תצפיות סווגו בצורה נכונה, וכל שאר התאים מייצגים את התצפיות שסווגו בצורה שגויה, בכמות ואחוזים. במקרה שמוצג בשקף אנחנו רואים Confusion Matrix עבור מכוניות, מסעיות, מסעיות גדולות, SUVs ורכבים מסחריים. בתוצאות אנחנו רואים כמה פעמים הרשת שאימנו צדקה, כאשר היא סווגה את האובייקט בצורה נכונה, כמה פעמים הרשת טעתה וכיצד הרשת זיווגה את האובייקט כאשר היא טעתה,
למשל, הרשת זיהתה וטעתה 5 פעמים בין ונס לבין ביג טראקס. מצריך נתונים נוספים ואימון נוסף, ואולי אפילו שימוש במודל אחר. התו הפינה הימנית התחתונה נותן את הערך הכולל של רמת הדיוק שהתקבלה עבור המודל הנבחן. ישנן דרכים נוספות לסווג את האובייקטים שלנו. כאן אנחנו רואים דוגמה לשתי דרכים אפשריות. בצד שמאל יש לנו את ה-RCNN, זה ה-Region with Convolution Neural Network, מאפשר הגדרה ותיוג של אובייקטים בתמונות וסרטונים על ידי הגדרת אזור למעקב, מלבל סביב האובייקט. ה-RCNN מאבד רק את האזור אשר בו סבירות להכיל את האובייקט, שיטה שמקטינה משמעותית את הכוח המחשובי שדרוש למשימה הזאת ומקצר את זמן העבודה. בפועל אנחנו יכולים להגדיר מספר אזורים למעקב במקביל, ולהגדיר יותר מסוג אחד של תגיות, למשל רכבים, הולכי רגל, רוכבי אופניים, עם תתי תגיות, למשל אופניים ורוכב. התהליך הזה יוצר לנו מאגר מידע מתויג יחסית גדול ובאופן יחסית מהיר. בצד ימין אנחנו רואים טכניקה נוספת שנקראת Semantic Segmentation. זוהי טכניקה להפרדת אובייקט מהרקע ברמת הפיקסל בתמונה. כלומר, הגדרת תווית או לייבל לכל פיקסל. התווית יכולה להיות למשל אדם, פרח, רכב, כביש, שמיים. טכניקה זו נותנת לנו התייחסות זהה לאובייקט מאותו הקלאס, ומאפשרת לנו זיהוי אובייקטים שבהם גודל המודל והסיבוכיות החישובית הם פקטורים חשובים. למשל, בסרטון אנחנו יכולים לראות הפרדה בין הכביש בירוק לבין הרכבים השונים בכחול. אנחנו יכולים גם להפריד בין השמיים, עצים, הולכי רגל ועוד אובייקטים נוספים שאנחנו רוצים להגדיר. כפי שציינתי בהתחלה, זו הייתה הרצאה הראשונה מבין סדרה של 3 הרצאות בנושא מערכות אוטונומיות. בהרצאה הזו התמקדנו בחישה, הסנסינג, והתפיסה, הפרספשן. הכרנו חיישנים שונים שאנחנו יכולים להגדיר ולעבוד עמם, הגדרת תכונות פנימיות וחיצוניות, והכרנו את מנגנון ניתוח הנתונים, הסנסור פיוז'ן, ויכולות המעקב, הטרקינג. יכולות אלו מאפשרות לנו לדעת בצורה מדויקת יותר היכן האובייקט נמצא ומה ההתנהגותו. כמו כן, הכרנו כאן את נושא הבינה המלאכותית, ה-AI, שמאפשר לנו באמצעות למידה עמוקה לסווג ולפענח את הסביבה. יכולת זו מאפשרת למערכת לדעת מה נמצא לפניה ומול מה היא צריכה להתמודד, וכמובן להגיב בהתאם. אתם כמובן מוזמנים להישאר להרצאה הבאה שאעביר כהמשך למסלול מערכות אוטונומיות בנושאים של תכנון ובקרת מסלול. תודה רבה לכם. נעבור כעת לשלב השאלות ותשובות, ה-Q&A. אתם מוזמנים להעלות שאלות בחלונית.